Where are you? Hey, I'm sorry, my dad. התחרות יצאה לדרך 2.5 דקות מגניבות, הולכות לעבור לקבוצות ושאלה שם לסיום ולחוד חדיבות אנחנו רוצים לשמוע אתכם התחרות הזה לא הצליחו בלי האיזון וגם קריית ביאלי איפה קריית ביאלי כשמחוקים לה? אבל לא קצרים בכלל. איפה הברדסים? לא שומע את הברדסים? לא שומעים לך. עירוני דלת, מה קורה אצלכם? ניר, אני לא יודע מה קורה אצלכם, אבל כבר יונה פה עושים שמח. איפה כבר יונה? אנחנו רוצים לשמוע את זה. היי, כבר יונה? איפה אתם כבר יונה? סליחה. אבל אני לא שומע את עירוני דלת, אני אומר שאתם יכולים הרבה יותר. תל אביב העיר המארחת, עושה פה שמח? עם להצלח, יורים לעשות טוב. הרבה הרבה שמח. מה קורה פה, אתה דתית? שמעתי שיש לכם שיר במיוחד. איך? אור קפה. אני רוצה לשמוע מה קורה בהרצליה. יש לנו שיר אחד. חבר'ה, לא נסתובב באמצע. בסך הכל זה... הזדמנות לנקודות אחרונות, יש דברים שיצטרכו לבדוק, בואו נספור ביחד! 6, 5, 4, 3, 2, 1